בוקר טוב לכולם, תענוג להיות פה, אחרי דוברים כל כך מכובדים, אז זה באמת כבוד גדול, אז בוקר טוב לכולם. הטרור, הטרוריסטים, פנים רבות להם, במדינת ישראל לצערנו מתמודדת עם כל סוגי הטרור. יש לנו טרור של ארגונים, כמו שהכרנו אותם, חמאס, ג'יהאד איסלאמי, פתח. יש לנו טרור של בודדים, מה שאנחנו מכנים לפעמים טרור, טרור של השפעה. יש לנו טרור של נשים שפגעו בכבוד המשפחה, לדעת המשפחה כמובן, ויצאו לתאר את שמן ורצונם למות מות קדושים. בתקופה האחרונה אנחנו מגלים פעולות טרור של כנופיות צעירים חמושות שאינן קשורות או מסונפות לשום ארגון ופועלות באופן עצמאי ממניעים שונים ומשונים. ידעתי שאני אסתבך עם הניירות. עבור לטרור מדינתי שמובל על ידי איראן, בטביעת האצבעות שלו ניכרות בהרבה מדינות בעולם, כמעט בכל המדינות, מוושינגטון, לונדון, בואנוס איירס, בלי, בולגריה, אוסטרליה, וכלה בטרור סמי מדינתי, כמו שאנחנו מכירים, חיזבאללה, חמאס, חיזבאללה במקרה הזה שלקח מדינה שלמה שהייתה ממש הריביירה של המזרח התיכון, חירב אותה והשפיט אותה למטרותיו הוא. אני רוצה לומר בפתיח הזה שההתמודדות שלנו בטרור מחייבת רב גווניות ויצירתיות, ואנחנו צריכים להשתנות כל הזמן בהתאם לאיומים החדשים והישנים. זה המקום להחמיא לשירותי הביטחון שלנו, ששני הראשים שלהם הופיעו כאן לפניכם, ראש השב"כ וראש המוסד, ואחרים בטח יופיעו. כל אחד בתחום אחריותו ועל שיתוף פעולה בין זרועים מרשים שיחד מונעים יום יום פעולות טרור ומצילים חיים רבים ביהודה שומרון, בתוככי ישראל ובעולם כולו, כמו ששמעתם. ראינו איזה דוגמאות באמת יוצאות מן הכלל שעולות על כל דמיון. במניעת הטרור האיראני באיסטנבול, כתבתי את זה לפני שראש המוסד פירט את זה כאן לפני חצי שעה, מניעת הטרור האיראני באיסטנבול עד לכידת מבוקשים ומתכנני טרור במחנות הטרור בג'נין ובשכם, תוך לקיחת סיכונים עצומים ומעצרים של מאות רבות של מי שמתכנן ורוצה לפגוע בנו, וכלה בקו האחרון, כפי שראינו לפני ימים מספר ביפו, בו שני שוטרי יס"מ במעגל השלישי והאחרון מנעו פיגוע גדול מאוד. בסופו של יום, בשביל למנוע ולצמצם את היקפי הטרור נדרש, בין היתר, גם לייבש את המקור של הטרור ולבנוע את היכולת שלו לפעול. לצערי הרב, בשנים האחרונות נחשפנו לתופעות מאוד מדאיגות. ואתן לכם דוגמה. אחד הסיורים הראשונים שעשיתי כיו"ר ועדת חוץ וביטחון היה בקו התפר. למרות שלא נחתתי מהירח, הייתי מאוד מופתע מהאין גדר ומהקלות הבלתי נתפסת, והפלסטינים יכולים להיכנס לשטחי ישראל לצרכי עבודה או לעשות כל מה שהם רוצים אחר. בסיורי נאמר לי על ידי יותר מגורם אחד, כי המדיניות היא מדיניות מכוונת. מצד אחד, הממשלה הקודמת לא רצתה להיראות כממשלה שרוצה להטיב עם הפלסטינים, ומטרתה הייתה להחליש את הרשות הפלסטינית. מצד שני, המשק הישראלי זקוק להרבה ידיים עובדות, ומאחר ולא רצו להיראות כמי שנותנים לפלסטינים אישורי עבודה רבים, נתנו בכך לפלסטינים בעצם להיכנס לישראל ללא בדיקה ביטחונית כלשהי דרך הפרצות בגדר. אגב, מבחינת שירות הביטחון הכללי, לא הייתה מניעה להגדיל את מספר אישורי הכניסה, ואף תמכו במהלך הזה כמו שעשינו רק לאחרונה. במהלך גל הפיגועים האחרון, שובר גלים, חלק גדול מהמפגעים הגיעו דרך אותן פרצות. ובהתאם למדיניות הממשלה החדשה שקמה בישראל, נעשתה הפרדה מלאה בין טיפול בטרוריסטים ומי שמעודד טרור, לבין אנשים שבאים להתפרנס ואין בכוונתם לבצע טרור. אמרתי את זה לראש הממשלה הקודם נפתלי בנט, ואני אומר את זה גם לכם היום. ממשלה שיודעת, תוך כדי גל טרור, לעשות הבחנה ולנהל מדיניות, לא של סגרים ולא של האנשה קולקטיבית, אלא של רדיפה, בלתי מתפשרת אחרי המחבלים, שמצד שני מאפשרת, עד כמה שאפשר, חיים נורמליים למי שלא מעורב בטרור, כל זאת למרות הלחץ הציבורי ולחץ של האופוזיציה, זאת ממשלה שאני מוריד בפניה את הכובע.
כי בסוף, האנשה קולקטיבית וסגירה של קרוב לשלושה מיליון פלסטינים בגלל טרוריסטים, רבים ככל שיהיו, גורמת לזה שמספר הטרוריסטים יגדל ולא יפחת. חלק גדול מהרמת הראש של כנופיות הצעירים במחנות הפליטים, ג'נין ושכם, מה שאנחנו רואים היום, נובעת מהחלשה מכוונת ומתמשכת במשך כמעט 10 שנים של הרשות הפלסטינית. החלשה שאת המחיר שלה אנחנו משלמים היום, שחיילים ישראלים מוצאים את עצמם בקו החזית במקומות הכי קשים ביהודה ושומרון. המדיניות של ראש הממשלה לפיד, לפיה מצד אחד, אנחנו נהיה בכל מקום, נעצור ונהרוג את כל מי שמתכנן פיגועים נגדנו, לא משנה איפה הוא מתחבא, ומצד שני, נעודד את הכלכלה הפלסטינית, נאפשר חיים נורמליים עד כמה שאפשר. המדיניות הזאת היא מדיניות נכונה ואמיצה. מדיניות שלוקחת סיכונים מחושבים, אי אפשר לקחת 3 מיליון פלסטינים ולהפוך את כולם לטרוריסטים. הדבר דומה למה שקרה ברצועת עזה. המדיניות שלנו היא להגיב חזק מאוד על כל הפרה קטנה של הריבונות הישראלית מצד אחד, ומצד שני, בוודאי שמתם לב, שקרוב ל-20,000 איש נכנסים לעבוד מרצועת עזה בישראל, רמת החיים ברצועה עולה בעקבות זה, והסתבר גם, בסופו של יום, שזה הכלי המרסן ביותר מול החמאס. אפשר היה לראות היטב במבצע עלות השחר, שמתוך אותה המדיניות הזאת, שיש איזושהי חוליה שמתכוונת לפגוע בישראלי, מעזה או מיהודה ושומרון, אנחנו נפגע בו. גם אם יש חשש להתלקחות, כי אנחנו נוהגים במדיניות של אפס סובלנות לכל ניסיון פגיעה בישראלים באשר הם. לגבי איראן. איראן היא מחוללת הטרור הגדולה בעולם. באמצעות ארגונים כמו חיזבאללה, ג'יהאד איסלאמי, וגם פעולות חבלניות ברחבי העולם כולו באמצעות פרוקסי כזה או אחר, הם מאוד אוהבים פרוקסי, אבל תמיד באמצעות הכוונה ומימון איראני, הבעיה הגדולה של מדינת ישראל בנוגע להסכם הגרעין, ומעבר להסכם שיבטיח שלא יהיה להם נשק גרעיני, מעבר לזה, אנחנו צריכים להיות, אנחנו מאוד מודאגים מכמויות הכסף הגדולות שיכנסו לאיראן. הכסף הזה יאפשר להם לעשות הרבה מאוד פעילויות באזור, בחיזוק חיזבאללה, ג'יהאד איסלאמי וארגוני טרור אחרים שמסביבנו. אני רוצה לברך את הממשלה, את ראש הממשלה, שמוביל מדיניות של שיחות ענייניות, דיסקרטיות ונחושות, שבינתיים המדיניות הזאת, להבדיל מהמדיניות של נאומי טלוויזיה ורעיונות בעיתונות, מצליחה להעביר את העמדה הישראלית בצורה ברורה ומביאה להישגים כשאנחנו נמצאים בתמונה בכל התהליך. שני דברים הייתי מוסיף לשיח בינינו לבין האמריקאים והאירופאים. שבמידה ויחתם הסכם, אזי את הכספים הגדולים שנמצאים בחוץ, הייתי נותן אותם במנות קטנות תוך כדי פיקוח לאן הכסף הולך, ולא משחרר במכה סכומי כסף גדולים שיכולים להביא לאי ציבות במזרח התיכון והשקעות גדולות של האיראנים בטרור ובמיליציות חמושות נוספות. הדבר השני, במידה ולא חותמים על הסכם, חייב להיות פלן בי. לא מספיק להגיד מה לא, צריך גם להגיד מה כן. אם יש הסכם, הוא צריך להיות הסכם טוב. ונתתי דוגמה איך אפשר לשפר אותו. ומצד שני, אם אין הסכם, צריך להגיד מה כן. כרגע המצב, מאז יציאת טראמפ מההסכם, לצערי הרב, בעידודה של הממשלה שכיהנה אז, ואני חושב שזאת הייתה טעות מוחלטת, כתוב לי שטות, אבל לא נעים לי להגיד שטות על ראש הממשלה, אז אני אומר טעות מוחלטת, כי לא מפסיקים דבר אחד מבלי שאתה מכין את התוכנית החלופית של הדבר השני, ולא עשו שום דבר, ולכן הגענו למצב של היום, שהוא מצב מאוד מאוד בעייתי, שאיראן בעצם נמצאת, צריך להגיד את זה ביושר, שבועות ספורים מאוד מהיכולת לקחת את החומר המאושר בידה ולהפוך אותו לחומר מאושר ל-90% בכמות שמספיקה לייצור פצצה אחת. אבל דבר אחד צריך להיות ברור, איראן עם יכולת גרעינית היא תהיה הרבה יותר אגרסיבית, בטוחה בעצמה, ומעבר ליכולת הגרעינית שלה, שהיא מסוכנת בפני עצמה כמובן, ויכולה להביא לנזקים חמורים עד כדי השמדה, אם ישתמשו בה, אבל גם אם לא ישתמשו בה, הביטחון העצמי שלה יאפשר לה לעשות הרבה מאוד דברים, בלי חשש שיתקפו אותם. ראו את הדוגמה של המערב מול רוסיה ומול צפון קוריאה, למי שיש נשק גרעיני, והוא לא מספיק אחראי, עדיין לא פועלים נגדו באותה נחישות כמו שהיו פועלים אם לא היה לרוסיה היום נשק גרעיני או לצפון קוריאה. לכן מבחינת מדינת ישראל, יכולות גרעיניות בידיים איראניות זה דבר בלתי נסבל והוא לא יקרה.
עד כאן חברים, אני מקווה שזה לא היה יותר מדי. החדשות הטובות הן שאנחנו נערכים לכל תרחיש, והשינוי הגדול, בעיניי לפחות, ואני יכול להגיד לכם מנקודת המבט שלי, שהשינוי הגדול, שאנחנו מדברים פחות, אבל עושים הרבה יותר, בכדי לדעת לטפל בכל איום, בכל מקום. תודה רבה.